אקשן. קיץ, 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 קיץ. כבר עברה כמעט שנה ועדיין תום כתומה, ושירה גם עדיין מרכזת את השלוחה. אבל עזבו את זה, יש דבר יותר חשוב, ב-26 לחודש הולך להיות פיגוס. יואו איזה כיף, סמינר קיץ בא. בא, שיואו איזה כיף, סמינר קיץ בא. בא. אז בטח אתם שואלים את עצמכם, מה לעזאזל הרשימת ציוד? סתכלו במייל, סתכלו במייל, סתכלו במייל. אבל צריך קצת שיגעון כדי לשבור את השגרה.